לך, אמא פולניה יקרה. והיום נלמד כיצד להתמודד עם העובדה שהילד שומע אביב גפן. קודם כל, תפנימי. תפנימי. דבר שני, כבר מגיל צעירה צריכה להשמיע לו מוזיקה טובה. מה רע? תשמיעי לו פרנק סינטרה. אף אחד עוד לא יתאבד בגלל זה. תראי, אני יודעת, זה שיגונות של כל החבר'ס האלה. תראי, גם אני הייתי פעם צעירה. גם אני, תתפלי, כתתפלי, גם אני הייתי פעם צעירה, ואני שמעתי את כל המוזיקה הזאת, איך החבר'ה אומרים, מגניב, מגניב, פריק, פריק. לא, אז אני שמעתי, אני לא קראתי את השמלה בהופעה של מייק בורשטיין בבית העם, קראתי. אז אני אומרת, אם הוא רוצה, שישמע, שישמע. אבל אם הבן שלי יתאבד, בגלל זה אני אהרוג אותו. אני אהרוג אותו, כנס הביתה, כנס הביתה, תראי, אני לא... אז אני לא יודעת, אני לא יודעת, את יודעת מה? אנחנו דור מזוין.